שלום וברכה רבותיי, היום אנחנו נדבר בעניין של איש את קודשיו לא יהיו. בפרשה כתוב, איש את קודשיו לא יהיו, וצריך להבין מה פירוש הפסוק. אלא כל אדם ואדם יודע שכשיש כהן בבית המקדש שהיה קיים, היו מביאים את התרומות לכהן, המעשר לכהן, הזרוע לחיים וקיבה אל הכהן, הכל היה אצל הכהן. עכשיו אומרת התורה, ויש את קודשיו, אדם שמביא קודש, אדם שמביא מעשרות, אדם שמביא צדקה, אומרת התורה, לא יהיו. מה זה לא יהיו? יהיו שלו. כל מה שאדם לוקח בעולם, אין האדם נוגע במוכן לחברו, אומרת הגמרא ויומא, אפילו כמלוא נימה. אדם לא יכול לנגוע במה ששייך לשני, אפילו כחוט השערה. זאת אומרת, מה שלא שייך לי, אני לא אקבל. מה ששייך לי, זה יבוא, רס מנענו יבוא. מפה ומשם בורא עולם ימציא לי וזה יבוא אליי. יש את הורי האנשים, שהיה איזה גבאי אחד בבית הכנסת, שלא יודע לחתום. לא יודע לחתום. אז הוא היה, הגבאי הזה, היה לוקח את הכסף מאנשים, שם בקופה, ומוכרים עליות, וככה הוא משתמש בכסף לחשמל, לבית הכנסת, לניקיון, והכל. יום אחד, אחר כמה שנים, קם איזה בן אדם אומר, אנחנו לא מסכימים. אנחנו רוצים שהגבאי ייתן לנו קבלות. בן אדם נתן תרומה, נתן 200 שקל, 100 שקל. מה זה הגבאי הזה לא נותן קבלות? וכולם קמו, וזה נכון, הוא צודק, הוא צודק, רוצים שהגבאי... באו לגבאי, אמרו לו, תשמע, תן קבלות. בן אדם רוצה לתן תרומה, תן לו קבלה. הגבאי אומר, אני מצטער להגיד לכם, אני רוצה לתת קבלה, אבל אני לא יודע לחתום. לא יודע לחתום. אמרו, מה לא יודע לחתום? אז מה, איך אתה, מה אתה עושה? מה לא, אין לי חתימה. תחתום באצבע, לא יודע, באצבע, לא מתאים. בן אדם יחתום באמצע, לא יודע לכתוב, לא יודע לחתום. לכן לא נותן חתימות. החליטו בבית הכנסת שלא רוצים את הגבאי הזה. אם הוא לא חותם, לא נותן קבלות וחותם עליהם, הוא לא יהיה גבאי יותר. גמרנו. אנחנו רוצים גבאי שיודע לחתום, יודע לתת צ'קים, לכתוב צ'קים, לתת קבלות לכל אחד ואחד, לחתום כל אחד ואחד. טוב. הגבאי הזה מסכן, נפרד בצער, מבית כנסת, לא רוצים שהוא יהיה גבאי, למה הוא לא יודע לחתום. הוא הלך הגבאי לחפש עבודה, שיהיה לו פרנסה, משהו. הוא היה מקבל על זה כמה גרושים מבית כנסת, שהוא מחזיק את הבית כנסת. טוב, הגבאי הזה החליט לתת לעבוד בדיסקיות, מחדים, חוטים, למכור, לעשות כל מיני דברים. העיקר להתפרנס. הגבאי הזה התחיל יום אחד, פתח לו איזה בסטה קטנה באמצע השוק, מתחיל למכור. מוכר חוטים, מוכר מחטים, מוכר זה. הולך לו, הולך. חוטי נעליים, אחר כך התחיל להביא עוד כל מיני דברים. אחר כך הביא בקיץ, הביא ארטיקים, הביא כל מיני... הולך, הביא כמויות. הגבאי הזה, משתבח שמול עד בורא עולם, ראה שהולך לו, הביא עוד. מתחיל למכור אבטיחים. אחר כך מפתח בסטה יותר גדולה. אחר כך כבר היה צריך למכור, להזכיר מקום כדי שיוכל למכור. והם התחיל למכור ירקות, והולך לו, והולך לו, ואחר כך פתח עוד סניף, ואחר כך הולך לו. השתבח שמו לעד בורא עולם, נתן לו ישועה מעל המצופה. הוא הולך ומתעשר, והולך ומתעשר, ברוך השם הגיע להיות אחד העשירים הגדולים. באו לעשות איתו עסקה. ולסגור איתו עסק רציני, כמה מיליונים, שהוא באמת יהיה אחראי על זה, ויושבים שם כל ראשי הארגון, כדי לעשות, כולם יחתמו על העסק. הגיעו אליו, לאותו גבאי הזה, שהוא כבר נהיה עשיר, תחתום. הוא אומר, אני לא יודע לחתום. מה אני לא יודע לחתום? אז איך הגעת להיות ככה עשיר, ונהיית? הוא אמר להם, תראו לכם, רק בגלל שאני לא יודע לחתום, הגעתי למה שהגעתי. אם הייתי יודע לחתום, הייתי ממשיך להיות גבאי. הוא היה גבאי. והוא לא יודע לחתום, אז אמרו לו, שמע, אנחנו רוצים קבלות. הוא אומר, אני לא יודע לחתום.
אז זילקו אותו מהבית כנסת. בגלל שהוא לא ידע לחתום, אז הגעתי עכשיו להיות כזה, הלכתי, חיפשתי, חיפשתי איזו עבודה קטנה, השם עשיר אותי. אם הייתי יודע לחתום, לא הייתי היום עשיר. רואים שהקדוש ברוך הוא נותן פרנסה, לא יודע, יודע לחתום, לא יודע לחתום, מי העשיר גדול, מי ידעת לחתום. לא אוניברסיטה, הוא לא, לא חלבני. כן, לכן אומרת התורה, איש את קודשיו, לא אם. אדם שנותן צדקות, אדם שבא לבית הכנסת, נותן לך 100 שקל, 200 שקל, 500 שקל, מחזיק אברך, מחזיק בן אדם מסכן יתום שאין לו אוכל, נותן לו, מחזיק פה, מחזיק שם, עוזר לעניים. תדעו לך, אומרת התורה הקדושה, איש את קודשיו, דווקא הדברים הקדושים זה יהיו לו. אבל הנכסים שהוא יש לו, המכוניות והבתים, כלום, מה קושה? אומר שלמה המלך, הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל. כאילו אתה, הווה, הבל, יעני הווה, הווה זה אוויר. אדם בעולם הזה, הכל אוויר. זה, אתם יודעים, זה הסטנדר הזה, אוויר. איך אני יודע? זה ממה הוא עשוי? עץ, חתיכת עץ, ממה עשויה? מאטומים קטנים, שבסיבוב מהיר אתה רואה את זה כאילו זה עץ. נראה לך עץ, אבל הכל הווה, דמיון. זה הווה. זה אוויר, זה אוויר, המצלמה אוויר, המחשב אוויר, הכל אוויר. הכל זה אטומים קטנים שנראה לנו מציאות. הוא אומר ככה היצר הרע. היצר הרע מראה לך שהעבירה איזה מציאות. וואי וואי, בדלה כאן, תעשה עבירה, יהיה לך הנאה. וואי, מרחיב. אבל מה? כשהוא מגיע לעבירה, עשה עבירה, הכל עבר, כאילו לא היה כלום. אבל המצווה שהוא עושה לא נגמר. המצווה זה לא רגעית. העבירה שהוא עשה רגעית. ענה קטנה, נגמר. עכשיו, הנה, עכשיו היינו בחג שבועות, עבר. החיים עוברים, בן אדם לא נשאר. אבל מה שנשאר לאדם, זה המצוות ומעשים טובים. לכן אומרת התורה הקדושה, כל מה שאדם נותן תרומה לכהן, איש את קודשיו, כל הקודשים שאדם מביא, הצדקות שהוא מביא, הברכה שהוא מביא, מביא לבית ברכה, מביא לבית, מביא חיוך, מביא שמחה, חסד עושה, מצוות עושה, מעשים טובים הוא עושה. זה נשאר לו לנצח. את זה אף אחד לא לוקח לו. גם בלקבור, גם בתוך הקבר, זה נשאר. המצוות האלה נשארות. הולכים איתו לעולם הבא. לכן אומרת התורה, איש את קודשיו, לא יהיו. אשר ייתן לכהן, לא יהיה. הכהן... זה התלמיד חכם, הרב, שאדם נותן לבית כנסת, נותן למקומות קדושים, זה נשאר לו. יהיה רצון שנזכה כולנו, שכל מה שניתן בעזרת השם יתברך, שנדע לתת. אתה תיתן כמו שכתוב, עשר, בשביל שתתעשר. למה? כשאתה נותן מעשר, אתה לא נותן לקדוש ברוך הוא, לא נותן לכהן, לא נותן, אתה נותן לעצמך. בשביל שתתעשר, זה חוזר אליך. אתה פתחת את היד. עכשיו יש מקום לתת לך, הקדוש ברוך הוא נותן לך. סגרת את היד, אין מקום לתת לך. אתה לא נותן, לא נותן לקדוש ברוך הוא שייתן לך שפע. לכן תפתח, פתוח, תפתח את ידיך, והשם ייתן לנו פרנסה, בשפע, לנו ולכל עם ישראל. וכן יהיה רצון ונאמר אמן.